אני רוצה רגע אחד לפני שאני מסיים לשאול את בעלי המשפחה, מי פה המשפחה של אתה אבא? כן, קודם כל מן השמיים תנוחמו. אני מבין שהיום זה החודש, כן? שבוע שעבר היה החודש. אני מאחל לכם בשורות טובות, ישועות ונחמות, שתקומו חזקים מזה, ושבזכות המעשה הזה אנחנו נקרב את המשיח ונלמד אחרים לא להגיע למצב הזה. אני ממש ממש כאוב וכואב איתכם. אני מאחל לכם רק טוב. אני מקווה שבשיעור הזה קצת חיזקנו. ואני רוצה להגיד לך את האמת, אני לא אפגע ממך. אני לא אפגע ממה שתגיד לי. אני מבטיח לך שאני לא אפגע. אני בדרך כלל שואל את הקהל איך היה השיעור שלי. אני רוצה לשאול אותך ואני לא אפגע. איך היה השיעור? הוא היה בכמה שיעורים, הוא שמע עבור השיעור הזה ספציפית בא ביחור. אתה יודע, אתה יודע, קשה לראות אבא בוכה. יש לי קשה לי לראות חילה קשה לי לראות אבא בוכה. יש לי להבדיל, יש לי בנים, יש לי בן 18. אתה יודע, בלי לשים לב נתת לי את המחמאה הכי גדולה בעולם, שהשיעור הזה בא באיחור. אתה צודק, אבל אני 9 שנים צועק וזועק את זה, ולשמוע מאבא שקבר את הבן שלו שהשיעור הזה בא באיחור, זאת אומרת שאולי אחרים פה יתעוררו. אפשר לא לאהוב אותך. אמרתי לך איך אני הגעתי לבית כנסת, נכון? עקפתי אחרי הבן שלי פעם ראשונה. איפה הוא הולך? זה קרה נוצי. יורם, תודה מותק. אבא, להשם ישמור אותך. אני מבטיח לך בשם כל הקריה פה, שכל מה שיהיה אפשר לעשות לעילוי נשמת הבן שלך, אנחנו נעשה. בסדר, אהוב שלי? ואני מבטיח לך שכמו שהוא אהב אותי בחייו, אני אעשה לו באהבת חינם לאחר מותו. כולנו פה נתכווץ לעשות חודש בחודשו, או כמה שיותר, שיעור תורה, בכל נושא. בכל נושא שהוא אהב אותו, ובכל נושא שאפשר לשפר את מה שעבר אותו הבן. אנחנו נעשה את זה, אני מבטיח לך. אני אתן לך את המילה שלי. כל עוד נפשי בי ורוחי בי, אני מבטיח לך בשם כל הקהל, אנחנו נעשה שנה שלמה לנשמת הבן שלך. היום זה היה עמית שעשה למען כולנו. מי שרוצה להשתתף בשיעור קבוע שנעשה פה בקריה, בקריית ים, חודש בחודשו, בנושא אחר
עוד נושא. כל פעם נושא חדש. על דברים שאולי לא הייתי אף פעם מדבר ואני אעיז. בזכות האהבה של הבן שהייתה אליי. אני מבטיח לך שבמעט שאני יכול לשמח אותך, תורה משמחת. אני חושב שאתה יודע את זה יותר מכולם פה. אני חושב שגם היום, אני בלי לשים לב, מדי פעם הסתכלתי לך, לא היה לי מושג שאתה אבא. וראיתי הבעות פנים של... זה נכון. זו האמת, גם אם היא כואבת. אני מבטיח לך שדווקא שמחייבים לחולה, שם מרפאים אותו. כשאדם בא עם חולי לרופא והוא שם לו לוברה, זה נעים, זה לא מרפא. היום אני חושב שהכאבנו בכאב, ודווקא מכאן נתרפא. אנחנו נעשה ונצליח. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לקריאת ים, מי שרוצה להגדיל תורה ולהדיר, ונעשה הכל להקדשות שאתם תרצו פלוס, לא פחות חשוב להקדשת הבן של הבחור המתוק הזה. להקדשת הילד הזה שכבר לא איתנו, שנציל בקריה אחרים, שישארו לנצח איתנו. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033.